ראיתם פעם את הצבוע? כל הזמן הוא צוחק המחרבת הזה. הוא, מה שנקרא, רוקד על הדם. צבוע הוא רשע, הוא אכזר. אריה, אריה הוא אצילי. אריה לא יאכל בהמה באמצע שהיא חיה. הוא בא קודם כל, הוא מברך על השחיטה, ומוריד לה כף 11 זהב מלאה כתורת למפרקת, הוא יודע בדיוק איפה להנחית. פעם! וטרף זה רועף, הוא מחכה, ותראה אותו אוכל לאט לאט. תראה את הצבוע, באמצע שהיא הולכת הוא לוקח רגל, הוא אוכל עבר מן החיים, מה, חייס בו. זה לוקח לה את הרגל, זה לוקח לה עוד רגל, הוא לוקח לה את הראש. רבותיי, עדת מרעים, הקיפוני כלבים, עדת מרעים, כארי ידיי ורגליי. מטורף! רבותיי, תדעו לכם, כשאין תורה, רק אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני. והרגוני, ותדעו לכם על כבוד אנשים הורגים. אך כמה, הם לא יכולים להרוג, כי יש חוק, ואלמלא מוראה של ברכות יש תראו חיים בלאו, אז דרך החוק, שהחוק הוא צחוק, אפשר לקחת בן אדם מלמעלה ולהעליל עליו עלילות, ולזרוק אותו מלמעלה ועד למטה. בסדר. אז לזה אתם קוראים נאורים? מנוערים מכל טוב. זה לא נאורים, זה מנוערים. רבותיי, אנשים איכותיים, אנשים טובים, זה לא אנשים שמחפשים לדרוך על השני. זה אנשים שיודעים להעריך טוב, להכיר טובה למי שעשה אותה.